נחל תמר, גן ההרפתקאות של הטבע. אם באנו בשני כלי רכב, רכב אחד יחנה בחלק התחתון, ממש למרגלות הנחל, רכב השני הוא יהיה לנו זה שישאר בחלק העליון. הנחל הזה מתאים לכל המשפחה. ילדים מגיל 3-4 שנעזרים בהורים, ועד גיל 60-70. נצפה על הסביבה, הנוף היפהפה, ולאחר מכן נגלוש אל הנחל. ירדנו את הירידה בזהירות. הגענו להפיקו של הנחל, וכאן הקטלה החריפה תיתן את ריחה מדהים. הוא טוב דרך אגב בשביל תה. אנחנו נמשיך עוד קצת, ואם הגענו בעונה, אנחנו נראה את החצבים, או בשלב של עמודי תפרחת, או כאשר העלים שלהם הגדולים יוצאים מתוך הסלע. כל הסיפור, שעה וחצי של תענוג, של בילוי משפחתי, כולם ביחד, בתוך מסגרת מאוד קטנה של מקומות הירידה. כל המשפחה ביחד. חוברים חזרה לאוטו, ומכאן עולים חזרה אל החלק העליון, אל הבמה שעצרנו בה, כדי לחבור אל האוטו שלנו. אם יש שאלות, יש לכם את הכתובת שלי, תשאלו, אני אנחה אתכם. טיול נעים.